קיסר התרגז, אמר, איך תצא אל השמיים, אתה יכול לעוף? כן, אמר אייבן, אני עובד כבר הרבה זמן על המצאה, אדוני הקיסר, תבוא ותראה. אלה זיקוקים דינור, אדוני. ובאמת, הסינים היו הראשונים שהשתמשו בזיקוקים דינור לחגיגות שלהם. ואייבן אמר לקיסר, אני אקח הרבה זיקוקים דינור, ואני אניח אותם בתחתית ההמצאה שלי, צינור חלול, ואני אשב בתוך הצינור, ואני אעוף למעלה לירח, ואני אביא את ניהו. ואומנם לילה אחד, זה היה לילה חשוך, עננים כיסו את השמיים, הירח לא נראה. ואז הוא הוציא את הצינור שלו החוצה, והדביק אליו המון זיקוקים דינור למטה, התיישב בתוך הצינור, והדליק את הפתיל. נשמעה התפוצצות גדולה, ואייבן נעלם בשמיים ולא נראה עוד. לשם כל ההתפוצצות המחריד, הגיעו הקיסר ובני פמלייתו ושאלו מה קרה. מלבד כמה עצים חרוכים הם לא ראו כלום. וניחאו, הקיסר אמר, לא רואים אותו כי בוודאי הוא אף רחוק. ואביו של אייבן התחיל לבכות, לבכות ולבכות, מה יהיה על בני? ואז התחילה הרוח להסיע את העננים, והעננים חלפו מעליהם, והירח המלא נגלה במלוא הדרו. עכשיו, הירח בסין אף פעם לא היה ירח עם דמות אדם כמו שאנחנו מכירים אותו. הירח בימים ההם היה כדור צהוב וחלק, בלי פנים. ופתאום הקיסר ושומר הגן שלו ראו פנים בירח, והקיסר אמר, הסתכלו, אני רואה את פניה של ניהו שלי. ואביו של אייבן אמר, אני רואה גם את פניו של אייבן. והוא התחיל לבכות ואמר, איך ישוב אליי, אייבן, איך ישוב אליי? והקיסר הניח עליו את ידו על כתפו ואמר לו, אל תבכה, אל תבכה. תסתכל, אתה לא רואה שהם מאושרים שם עכשיו ביחד, ניהו שלי ובנך אייבן? תסתכל. הם אפילו מחייכים אלינו, זוג האוהבים. ומאז, מאותו יום, היו הקיסר ניחאו ואביו של אייבן יוצאים אל גן הארמון, ובלילות הירח המלא היו מסתכלים בשמיים ורואים את בת הקיסר ניהאו ואת אהוב ליבה אייבן שם בירח מחייכים עליהם. ובסין אולי הנושאים הסתכלו בשמיים ויראו את הירח המלא, ירח האגדות של סין. ואולי הם יצליחו לראות את פניהם של זוג האוהבים, של ניהו ואייבן. ניחאו ילדים. צ'י צ'י. שוקי, תגיד שלום. היום אנחנו נספר לכם סיפור בדאווי. בדרך הנה, בנופי סיני הקסומים, פגשנו את לופלוף, הנהג שלנו, בדאווי. והוא סיפר לי סיפור מצמרר. שני ילדים יש לו ללופלוף. שני ילדים, ואימא שלהם אינה נעלמה. אשתו של לופלוף. וכיצד התחיל כל המעשה? יום אחד לופלוף, לפני שהיה נהג מונית, היה מוליך שיירות גמלים במדבר סיני, כאן. יום אחד בדרך לאיזה קבר קדוש, עצר כדי לאכול, כשהכין את לחם הבדואים על גחלים במדבר, פתאום ראה מבין הסלעים זוחל אליו נחש. כזה נחש. והנחש הסתכל בו בעיניו, כי מנסה לומר משהו. לופלוף הציע מים לנחש, והנחש שתה, גם הוא שתה. הציע מפיתו לנחש ואכל גם הוא. ואז, כשגמרו לאכול, הנחש בשתיקה זחל ונעלם חזרה למקום שממנו בא. דבר מוזר חשב לופלוף, מי הוא הנחש הזה? ואז כשהגיע אל הגמל שלו, ראה שהנחש מתחבא בתוך הדחוש. זה השק שעל הגמל. אבל הוא לא רצה לפגוע בנחש, התיישב על הגמל והגיע אל הקבר הקדוש. שם בני השבט חגגו את החגיגה שלהם, וכשגמרו, פתאום נשמעה צעקה. איי, נחש הקיש אותי, נחש הקיש אותי.
הוא רץ מהר אל עבר הגמל שלו וראה שצעיר אחד אוחז ביד שלו וראה את הנחש שהיה בתוך השק שעל הגמל בורח ונעלם. ניסו להציל את האיש הצעיר הזה אבל לא הצליחו ומת. ואז לופלוף עלה שוב על הגמל וחזר אל השבט שלו. בדרך הוא עצר כדי לאכול. כשהוא הכין את הלחם שלו פתאום ראה מבין הגבעות איש גבוה כזה מוזר, ניגש אליו ואומר לו, תיכנס אליי לאוהל, אני מזמין אותך להתכבד, להיות אורח שלי. ולופלוף אמר, לא צריך, אני... יש לי את הלחם שלי. אמר לו, לא, לא, כאן זכותי לכבד, להכניס את האורחים שנמצאים באזור הזה. לופלוף לא רצה להעליב את הבדאווי הזה, ונכנס אליו לאוהל. כשנכנס לאוהל, גילה בחורה יפהפייה יושבת שם על קר בצד. הסתכל עליה, והאיש שאל אותו, היא מוצאת חן בעיניך? כן, אמר לופלוף. זאת הבת שלי, אמר האיש. אם תרצה, אתן לך אותה לאישה. לופלוף הסתכל בה והיא הסתכלה בו. הוא רצה להתחתן איתה. ואז האיש אמר לו, תדע לך, שהנחש שאתה כיבדת אותו בלחם שלך הייתי אני. אני איש, איש הנחש. והבת שלי גם היא כמוני. אם תתחתן איתה, תצטרך לתת לה כבוד. תצטרך לכבד אותה, ומה שהיא תגיד לך תעשה. אמר לופלוף, בוודאי, אני אכבד אותה, כל מה שהיא תאמר לי אני אעשה. ואז בטקס קצר השביע אותו האיש ונתן לו את ביתו לאישה. ולופלוף לקח אותה, העלה אותה על הגמל וחזר אל השבט שלו. ומאותו יום כיבד את האישה הזאת. כל מה שרצתה עשה, ותנאי היא התמתה איתו, שלעולם לא ייכנס לאוהל שלה בלי לבקש רשות קודם. לופלוף הסכים. וכיבד את רצונה, לעולם לא נכנס לאוהל בלי לבקש את רשותה. אבל יום אחד התרגז על הגמל שלו, קרה שם משהו בשבט, התרגז כל כך, שכח את עצמו, ונכנס אל האוהל שלה בלי לומר דבר. אותה שעה היא הייתה טוחנת חיטה בריחה עם אבן. הסתכלה בו, תכף הוא הבין שהוא עשה מעשה לא טוב. היא נעלבה, הצבע בפנים השתנה, והיא הלכה ונהפכה לנחש. והתפתלה וזחלה מתחת ליריעות האוהל החוצה אל חולות המדבר. רגע חכי, צעק לופלוף, חכי רגע חכי, אני מצטער, אני מבקש סליחה. אבל דבר לא עזר לו. שני הילדים הקטנים שלו שאלו איפה אמא? לופלוף לא ידע מה להשיב עליו. והוא גידל אותם לבדו בשבט שלו, אי שם כאן, בין חולות סיני. וכשהם גדלו, לא פחדו מנחשים. נחש שהיה עובר, היו תופסים אותו כך ומלטפים אותו. אבל בזהירות, אתם אל תנסו לעשות את זה. הם היו בני הנחש. דם של נחש זרם בעורכיהם, כי אבא שלהם היה אדם ואימא שלהם נחש. ומאותו יום, לופלוף נעצב לליבו, מכר את הגמלים שלו, קנה לו מכונית, והפך להיות נהג שמסיע כאן מטיילים ברחבי מדבר סיני. את הסיפור הזה הוא סיפר לנו. אני לא יודע אם זאת אגדה, או שזאת הייתה אמת, אבל דרכם של הבדאווים לספר סיפורים. להתראות ילדים. היו היה נסיך אחד, ושמו יורינגל. וידידתו הנסיכה, יורינדה. שאהבה מאוד מאוד גלינדה. ידידתי יורינדה, אמר לה יורינגל, בואי נלך לטייל. ואז הם הגיעו לשער של ברזל. אמרה יורינדה, איזו צרה! תראה, זאת הטירה! נכון, זאת הטירה שלי, אמרה המכשפה בעלת האף. המקום הזה מחושף. תפסתי אותך. עכשיו, אהפוך אותך למשהו אף. בדירים בגרם שלי, שהוא צריכה לי מנקת שזה תגור, רק תגור.
ופתאום הרגישה יורינדה שהיא הופכת ל... הופכת ל... טוקי. אוי, אמר יורינגל, וצחוקו כבר לא התגלגל. נסיכתי הפכה לטוקי. יורינדה! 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 יורינגל, יורינגל, יורינדה שלך תהיה כאן, בגן שלי. כאן נמצאות כל הילדות והילדים שהפכתי אותן לציפורים. תוקונת הרקירי. רוזלה מהודרת. תוקן צבעוני. עורב מקרין חבשי. ועוד 500 מינים של ציפורים בצפרי שלי. הנסיך נדד בדרכים, הוא חיפש את יורינדה שלו. יורינגל, קרא, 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 קרא. אל תהיה עצוב, יש לי כדור זהב בשבילך. קח את הכדור, אם תסובב אותו מעל לעופות, הם יהפכו חזרה לילדים ולילדות, ואם תזרוק אותו על המכשפה, היא תהפך לפסל יורינגל. תודה, אמר יורינגל. עכשיו אני אלך אל הטירה. והוא פתח את שער הטירה. השער נפתח. והוא מצא את עצמו בתוך חצר הטירה, מלאה ציפורים. הוא עבר בין הכלובים וסובב את כדור הקסם. מיד הפכו כל הציפורים לילדים ולילדות. ופתאום הוא ראה מרחוק את המכשפה, מנסה לברוח. יצרי, יצרי מכשפה! והוא זרק עליה את הכדור. ועכשיו, יורינדה שלי, אהפוך אותה חזרה לבן אדם. היי, יורינדה שלי, את זוכרת שאת היית טוקי? את זוכרת? ואיך זה היה להיות טוקי? כיף. כיף? היית רוצה להיות עוד פעם טוקי? לא, בוודאי שלא. כי בכלל לא נעים לזכור דברים לא טובים. אבל איך קוראים לך באמת? חן, חן, חן לחן. תודה לחן, תודה לילדים. איזה כיף לנסוע ולטייל במרחבים, עם הטוקי שוקי לחפש לי סיפורים. טוקי שוקי, שוקי טוקי, מחפש לי סיפורים. לאורכה ולרוחבה של ארץ ישראל, טוקי שוקי ואני יצאנו לטייל. טוקי שוקי, שוקי טוקי, סתם יצאנו לטייל. העולם נוסע, נוף משגע, עד כמה יפה תבל, אך אני יודע שיפה ממנה ארץ ישראל.